קח גם את האקסטנדר מגלס. מי שיכול להביא לי טקטיקה ל... לא יודע איך קוראים. בת סטוק, לא אין. כן, טקטיקל סטוק. טקטיקל מה, דין? טקטיקל סטוק. לא, לא, מה אמרת לפני? נראה לי אמרת משהו שונה לפני זה. לא יודע מה שמעת. אני אבדוק את ההקלטה אחר כך, אז עדיף לך להתוודות עכשיו. להתוודות. בת סטוק. בת סטוק. בת סטוק. בת סטוק. אנטון, look at me. מה קרה? אני שומר את זה. לא יעשה. It was at this moment that he knew. He fucked up. לא! עוד פעם לא, אני לא מאמין. הסתכלתי במפה. Green your fagot, your mom is a fucking whore. She is the dick, she leads the clit. She is doing lesbian porn. I wait, but you won't kill him. As far as fucking goes. You are retards, you're fucking gays. Sha-la-la-la-la-la. טוב, עכשיו רק נשאר להתפולל. יאללה, אנטון. Can do it. Dun. Dun, dun, dun. Oh, בן אדם! בן אדם! מהר, תירה בו! חבר שלו, חבר שלו מאחוריך, חבר שלו מאחוריך, מאחוריך! מאחוריך, תסתובב 180 מעלות, הוא שם! מאחורי גדר מעץ. לא, לא, דין, מצד ימין שלך! דין! בוא מאחורי אותו, בוא מאחורי אותו, בוא איפה שאני. או, פוק. הנה. בטים. נייס! איי, וואו! באנו אליהם את השם הקרוב שם! בלו, דרופ ילו. Сосёшь тогда? Как пиздёшь? Сосёшь! А, левел 50? Ты тагер левел 50? Кин. ואז 84, 80, ביטוק של עשרה ימים. תשמע, אתה נהיית כמו אשכים. אתה יכול לבית, יש את ההומואים. ב-99. נו, מה, מתי משחקים? מה, איזה סקינים? וואו, מה, וואו, אחי. טוקסישני, בפיץ. אחי, אתה חושב שאתה עושה את זה בבית? אחי, הטוקסיוק פשוט יוצא ממך. פתים את הבום כבר, וואי. 10 seconds left. Bomb lock. Okay, get up. Get up. Get up. Get up. Oh, my God. אתם יודעים מה חשבתי? להתחיל להבין ב... איך אומרים להם? בדיכאון. מה? מה? כאילו, תחשוב, מישהו יהיה גם מבין בזה, ואז אני כזה בא, ואז כזה, אתה מריח כמו, שאני כזה לא יכול לחס עליו, זה ריח טוב. Buddy was moved out of your time. עוד ברבע ונימה, אני נסיעה, סופיה, ופעה. דני, יקצר אותי בלוז, אמר את השתין עליה. דני, אם לא חוקר את המבקש את השתין עליה, אם עצר אותם את זה, הייתם לנו שתין עליה? כן. אבל עצר אותו בפנים, אחי. אז כן, עוד יותר. עוד יותר? מה, אני בוט, אחי? עכשיו אם אני הייתי אוהב רוב. הייתי יום מעונן כל יום. למה? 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 ספרות האמת? ספרות וואלה, זיינתי את המורה על השולחן, הורדתי ממנה את כל החצאית, קראתי אותה לשתיים. אז כדאי ג'ינג'ית הזאת? כן, המחנכת. אה, טוב, ביי, קיבלתי התקף לב נראה לי. מה?
רגע. Dude, what the fuck are you doing? Stop fucking capping and help your fucking teammates. אתם... אני... זה הקירות הכוחית של האצטדיון הזה? לא, יש פה קיר. אה, תביא את העוד. איפה? הנה, ליטרלי, נעלם פנים שלך, הנה, חתיכת טמבל. שמע שאתה עיוור, אתה לא רואה את זה? זה לא קיר זכוכית אבל. זה קיר זכוכית! אתה רואה דרכו? מאיזה חומר הוא עשוי? אולי... אחי, זה מייד, מה יש כאן? תגיד, אתה אוטיסט? אתה מטומטם? אתה מפגר? הנה, סתכל לפה, יש פה קיר מזכוכית! זה... וואו! אני שומר את זה, אני שומר את זה. Go on plant! Go on plant! What the fuck you doing? Save the bomb! Why you so stupid? Go plant! Go plant you fucking stupid bullshit! Bullshit! זה אחד נקודה... למה אתה מוזמן למצוס לי את הזין? אני אמצוס את הזין לאנשים עם קיל יותר מאחר. אתה מה? אתה מוצא את הזין לאנשים אחרים? מה? אתה בינתיים גאה ואני בינתיים סטרייט. אחי, אמרת שאתה מוצא את הזין עכשיו? איזה דבר, אני מוצא זין לאנשים User disconnected from your channel. איזה קרו יצא. וואי אימו היה מת עכשיו. פאנסוק.